יהושע בן פרחיה, שהיה רבו של ישו, עושה לו סימן ביד, שימתין רגע. אבל ישו פירש לא נכון את המחווה הזו וחשב שהוא דוחה אותו פעם נוספת. באותו רגע ישו התייאש, הלך, הרים לבנה והתחיל לעבוד אותה. וכך בעצם, לפי הסיפור הזה, נולדה הנצרות. הסכת <עש> <עש> הפודקאסט של מכון הרטמן. שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לפודקאסט הסכת ושמה של מכון הרטמן. בסדרה הזאת, קרב תרבותיות, הפולמוסים הגדולים של היהדות, נתמקד בפולמוסים שהתחוללו בין היהדות לבין תרבויות שהתייצבו מולה, ובין קבוצות ורעיונות בתוך היהדות עצמה. אני עמרי שאשא, והאורח שלנו היום הוא הרב דוקטור שרגא בר-און, ראש מרכז דוד הרטמן למציונות אינטלקטואלית במכון הרטמן. נדבר איתו על הפולמוס המתמשך בין היהדות לנצרות, על האופן שבו סיפרו אותו חכמי התלמוד, ובעיקר על אגדה נשכחת אחת, שבה היחס לישו מקבל תפנית מפתיעה, ודווקא רבו, רבי יהושע בן פרחיה, לומד לקח חשוב על פולמוסים. שלום, שרגע. שלום, עמי. מה נשמע? בסדר גמור, תודה. שרגע, אנחנו נעסוק היום באחד הפולמוסים המתמשכים והארוכים ביותר והמדממים ביותר בין היהדות לשכנותיה. העימות המתמשך בין היהדות לנצרות. ובעצם הסכסוך הזה מתחיל ברגע של הולדת הנצרות, נכון? בהאשמה של הנוצרים על היהודים שהם אלו ש שמסרו את ישו לצליבה. כן, זה נכון, אבל לא מדויק. הרבה פעמים אנחנו מדמיינים כאילו הנצרות והיהדות נוצרו כשתי דתות, בבת אחת הנצרות מתפלגת מן היהדות, זה קורה עם לידתו של ישו, או לכל המאוחר, מיד עם צליבתו של ישו. ומאז עוינות בין שתי האחיות, או אם אתה רוצה בין האם לבין הבת, זהו פולמוס שהוא לא רק פולמוס בין דתי, הוא ממש פולמוס בתוך המשפחה. ובאמת פולמוס עקוב מדם. כזה שמלווה במיוחד בימי הביניים, משלמים עליו עשרות אלפי יהודים ממש בדמם, והתלמודים מוצאים ונשרפים, כמו למשל בפולמוס פריז ב-1240. היום, אנחנו מחזיקים בגישה קצת אחרת, אנחנו מבינים שתהליך ההיפרדות הזו, תהליך היפרדות הדרכים, כך קוראים לזה היום במחקר בין היהדות לבין הנצרות, לוקח לא מעט זמן. ואנחנו מודעים היום יותר, גם אנחנו כחוקרים וגם אני חושב בתוך המרחב הנוצרי ובתוך המרחב היהודי הולכים ועולים קולות, שבעצם ישו היה יהודי, וההכרה הזאת, במיוחד לאחר השואה, הולכת אה, ומתמקמת, הולכת ומופנמת. זה מזכיר לי את האופן שבו אחד מהחוקרים הגדולים שהיו ממניחי היסודות ליחס המיוחד הזה שבין הנצרות הקדומה לבין היהדות וראה את הנצרות כמי שנובעת מתוך היהדות. פרופסור פלוסר היה אוהב גם כשהיה מוזמן לכנסיות נוצריות להציג את ישו. היה מחכך בידיו בפראות והיה אומר אני הולך לדבר על רבי ישועה בן יוסף זר. <laughs> הוא אומר רבי מפני שהוא היה יהודי ולא רק זה שהוא היה יהודי אלא הוא היה יהודי פרושי שהאמין בתחיית המתים הוא בעולם הבא. הפרושים הם אלה שמתוכם אחרי זה יצאו חז"ל שלנו. נכון, אני. אלה שהולידו את הרבנים mm -hmm. מהקבוצה שפעלה בימי הבית, בימי הבית השני. וישועה, כי זה שמו, mm -hmm. בן יוסף היה אומר בממזריות, יואי, פלוסר, מפני שאיני רוצה להניח שהוא ממזר. וכך הוא כמובן דחה את הרעיון של הלידה הבתולה, וזר, מפני שהוא מת. כן, וגם בזה כמובן יש הקיצה. הקיצה מאוד מאוד עמוקה. כך שמבחינתו של פלוסר, ואני חושב שמבחינתם של רבים וטובים, אפילו היום, Uh, ההכרה הזאת uh, רווחת גם במחוזות נוצריים uh, רחבים, כולל נוסטרה איטאטה, uh, גילוי הדעת של הכנסייה הקתולית שמשנה את היחסים בין יהודים לבין נוצרים ב, בשנות ה-60. לוועידת ותיקן 2. נכון, ותיקן השנייה, uh, שרואה את ישו כיהודי. ואז יש לנו סיפור יותר של רצף ופחות של קטיעה חד פעילה, של איזה משבר, של רגע אחד של משבר. בדיוק כך, זה תהליך שלוקח זמן רב ומאות שנים אחרי צליבתו של ישו, יש כמובן כבר עימות ולפעמים פולמוס מאוד מאוד חריף, כבר במאה ה-60 לספירה יוסטינוס מרטיר מתווכח עם טריפון היהודי ומאשים אותו. בכך שהיהדות לא נענית לאתגר האמוני החדש, אבל אפילו במאה השלישית והרביעית לספירה, אנחנו עדיין נראה יהודים ונוצרים שלפעמים יכולים לחגוג ביחד את החגים היהודים, והתהליך הזה בהחלט לוקח יותר זמן. ומספרים עליו סיפורים שונים על כיצד הוא אירע וכיצד נולדה הנצרות. ומה שאני ארצה לעשות היום זה להציג כאן כמה העמדות שמופיעות בתלמוד ביחס לפרישה הנוצרית מן התרבות הרבנין, אבל אחד מהם לפחות הוא מאוד מפתיע באופן שבו הוא מתאר את הולדת הנצרות הזאת על ידי ישו באופן לחלוטין ההיסטורי. אז היום מה שיעסיק אותנו זה שנקרא כמה טקסטים שמספרים את הסכסוך הזה מנקודת המבט היהודית. בעצם טקסטים מן התלמוד שמנסים לחזור אחורה לשנים המכוננות של סביב פעילותו של ישו וצליבתו ולספר את הסיפור, מה קרה שם בדיוק. נכון, בברית החדשה מתואר למעשה, מתוארים כמה נרטיבים נוצרים על האופן שבו ישו הוצא להורג ונצלב. חלק מזה זו האשמה של הסנהדרין במשפט שמסגירה אותו בסופו של דבר אל הרומאים והוא נצלב, נתלה במושגים יהודיים על ידי פונטוס פילטוס. מה שאנחנו נעשה היום זה נסתכל בכמה קטעים תלמודיים שמתייחסים לישו. בערב הפסח תלאוהו לישו והכרוז יוצא לפניו ארבעים יום קודם שהוא יוצא לסכל על שקישף והסית והדיח את ישראל. כל מי שיודע לו זכות יבוא וילמד עליו. ולא מצאו לו זכות, ותלאוהו בערב הפסח. אז בעצם הסיפור הזה מתאר את ישו כמוצא להורג על ידי הסנהדרין? נכון, והנה, התלמוד כאן לא מתבייש בכלל בכך שהיהודים מתגאים בכך, כן? הרבנים מתגאים בכך שישו הוצא להורג. ושים לב על מה הוא הוצא להורג. כישוף. הוא הוצא להורג על כישוף. כן, כך בדרך כלל לא יציגו אותו המקורות הנוצרים, אבל כשאתה פותח את הברית החדשה, יכול להיות שזה כן מקלה איזושהי היכרות. ישנו חוקר מאוד ססגוני, אה, בן אה, המאה ה-20, אה, בשם מורטון סמית', שגם טייל במדבר יהודה, ובמנזר מרסה בה כתבים נוצרים קדומים, והוא פרסם ספר שנקרא, Jesus the magician, כן, mm. ישו המכשף. והנה כאן, ממש כך, מאשים התלמוד, בקטע שלפנינו, את ישו על כך שכישף והסית והדיח את ישראל, כך שהוא גם מכשף, גם הסית, גם הדיח, על כל אלה הוא חייב מיתה, אבל דנים אותו כמו שדנים כל אדם בסנהדרין. 40 יום לפני שמוציאים אותו להורג, מוציאים קרוז ומנסים ללמד עליו זכות, ואף אחד לא קם, אף אחד לא יכול. להציל את ישו ממשפט הסנהדרין. אני חושב על זה שהטקסט הזה הוא בעצם אפילו יותר חריף מההאשמה הנוצרית הרגילה שטופלים כלפי היהודים, שהם מסרו את ישו לצליבה על ידי הרומאים. פה, בסיפור הזה, התלמוד מתגאה בזה שהסנהדרין היהודי עצמו הוא זה שהוציא את ישו לאורן. אתה צודק לחלוטין. ובאמת, מדובר פה במקור ההיסטורי בכלל. כל סיפורי התלמוד, חשוב להבין שהם לא היסטוריים. אבל יש להם היכרות עם הסיפור, שגם לגביו אנחנו איננו יודעים עד כמה הוא היסטורי, עם הסיפור כמו שהוא מסופר על ידי הנוצרים, ופה באמת הסיפורים, דווקא ההיסטורים, יכולים ללמד אותנו על האתוס של החברה שמספרת את הסיפורים. ומי שמספר כאן את הסיפור אומר, לא, זה לא פונטיוס פילטוס, לא, אלה לא הרומאים שצלבו אותו, זה אנחנו שהוצאנו אותו להורג כדת משה וישראל. וזה מאוד מעניין, בעצם הסנהדרין לא הייתה הסנהדרין כמו שמתוארת במשנה ובתלמודים, ליהודים לא הייתה בכלל סמכות שיפוטית והם לא יכלו לעשות את זה, בערב הפסח, הנה תראה את ההיכרות האינטימית עם הנרטיב הנוצרי, עוד לפני הסעודה האחרונה, כן, בערב הפסח תלאו לישו הנוצרי, התלמוד, כמו שאתה אומר, מתפאר, זה אנחנו, האיש הזה היה בן מוות, ואנחנו הוצאנו אותו, ועל המשפט הזה, כידוע לך, אנחנו שילמנו לאורך אלפי שנות היסטוריה עקובה מדם, שבה יהודים הואשמו בדיוק באשמה הזאת, שהם כאילו לקחו על עצמם, ידינו שפכו את הדם. הדבר הזה מצטרף לעוד כמה סיפורים תלמודיים שבעצם מבטאים גישה מאוד עוינת לישו, ומתארים את הדמות שלו באופן שלילי ועוין, נכון? נכון מאוד, במקורות תלמודיים אחרים ישו יוצג גם כן כפושע, כתלמיד שהקדיח את תבשילו, כן? הקדחת התבשיל בתוך מערכת ההרמזים התלמודיים לפעמים יכולה להיות קשורה. לאקטים מיניים, ואנחנו יודעים שישנה ספרות רחבה מאוד, ספרות של נגד ישו, שמפרטת את חטאיו המיניים ומתארת אותו כפרוץ ועולל מבחינה מינית. במקור אחר, ישו מוצג כמי שנמצא בגיהנום, יושב בתוך צוער או תחת, ובניגוד לחכמים אחרים שמועלים שם באוב, כן, כמו... בלעם וטיטוס שחריב את המקדש, ישו בסופו של דבר אומר, אל תתגרו בעם ישראל. בעוד שבלעם וטיטוס אומרים, אפילו שאנחנו משלמים את המחירים הגדולים בעולם הבא, אנחנו היינו חוזרים על אותם מעשים. והתלמוד שם דווקא מסכם באיזושהי נימה שהיא נימה אולי קצת יותר מפויסת. בואו ראה מה בין רשעי ישראל לפושעי אומות העולם. שרשעי ישראל, אפילו הרשעים שבישראל, הם יותר טובים מאשר הגויים. אז באופן יחסי... שזה ישו. שזה יש. כלומר, זה yeah. חוזר yeah. לנקודה שהתחלנו ממנה, שבאמת ישו נקרא פה פושע ישראל. כלומר, לזה שהוא בכל זאת yeah. יהודי. נכון, אנחנו הנה. רואים פה איזה שהם ניצנים כאלה של התפיסה שישו אה, הוא חלק מאיתנו, הוא יצא מאיתנו, הוא תלמיד שסרח. יחד עם זה, המקורות האלה כמובן מגנים אותו מכל וכל. עכשיו, שרגע, המאזינים שלנו לא רואים, אבל אם אנחנו פותחים את הגמרא בדפוס הרגיל שלה, אז בעצם הסיפורים מופיעים בלי השם של ישו בתוכם. כלומר, יש פה איזשהו סוג של צנזורה שמאפילה על ה... או מעמעמת, או מסתירה את, את המוקד האמיתי של הסיפור. נכון, הסיפורים האלה למעשה מופיעים בכתבי היד. אגב, זה מאוד מעניין שהתלמוד, ובכלל הטקטיקה הרבנית של פולמוס, היא בדרך כלל פולמוס על ידי התעלמות. וויכוח עקיף. תוקפים את הטענות. תלך למשל לתורה, כן? כשהתורה מספרת על בריאת העולם, אז היא נלחמת כנגד מיתולוגיות שרווחו במזרח הקדום. כשהיא מספרת על יציאת מצרים, היא עושה שפטים באלוהי מצרים, אבל היא לא מציגה את זה ממש כסיפור פולמוס. הם אומרים כך, אנחנו אומרים אחרת. בניגוד לקבוצות יהודיות ונוצריות, שבאצלם יש ספרות פולמוס מאוד מאוד מפותחת. שתטען את הטענה של הצד השני ותצא נגדה בפורשות. נכון. אבל לפעמים כנראה שחכמים חשבו שדווקא אם אתה מזכיר, אתה כבר נותן פתחון פה ואתה כבר מביא את הפיתוי של הצד שכנגד. לעומת זאת, קטעים ספורים בתוך התלמוד באמת מזכירים את ישו בכתבי היד, אבל בדפוסים אנחנו כבר לא נמצא אותם. וזה כתוצאה מרדיפת לא רק היהודים, אלא רדיפת התלמודים. מפני שבמשפטים ובפולמוסים ש... הציבוריים יהודים שילמו מחיר דמים על הדברים שכתובים בתלמוד ובעקבותיהם כתבי היד היקרים כל כך הללו הועלו אה, על המוקד ובעת החדשה היו כבר משרות של צנזורים אה, מטעם הממשלות בעיקר במזרח אירופה שהיה צריך להעביר לביקורתם את, ה... את כתבי הקודש ולכן אי אפשר היה, מי שרצה לשמור על חייו ובוודאי לשמור על הספר לא יכול היה לכלול בתוך הדפוסים ואנחנו מכירים את הקטעים האלה מתוך חסרונות השס. כך גם הושמטו מהתלמודים דווקא סיפורים שיכולים לספר את הפולמוס מכיוון אחר, מכיוון שהוא כיוון שמפתח יותר ביקורתיות לא רק כלפי הנוצרים אלא גם כלפי העולם היהודי. וזה הסיפור שאנחנו מגיעים אליו מיד עכשיו, שבאמת, כמו שאתה אומר, מתאר באופן קצת אחר את האופן שבו ישו נקרע מתוך העם היהודי, נכון? בפרספקטיבה קצת אחרת. נכון, זהו סיפור מופלא, וגם הוא בלתי היסטורי בעליל. הוא ממקם את ישו כתלמיד של אחד מהחכמים הראשונים, מה שאנחנו מכנים הזוגות בתקופה החשמונאית, כמאה שנים ויותר לפני הולדתו. Uh, של, של ישו עצמו, אז כך שהסיפור הזה גם הוא כסיפור לא היסטורי מספר לנו בעצם חושף את פסיכולוגיית המעמקים, נכון? של מי שכתב אותו ומי שחיבר אותו, והוא סיפור מרתק שמספר לנו כיצד ישו התחיל את דרכו כתלמיד חכם. זאת אומרת, תלמיד של חכם, הוא הולך יחד עם רבי יהושע בן פרחיה. הסיפור ממוסגר בתוך איזו אמירה עקרונית על גישות חינוכיות. ככה הוא מתחיל. לעולם תהה שמאל דוחה וימין מקרבת. לא כאלישע שדחפו לגחזי בשתי ידיו, ולא כיהושע בן פרחיה שדחפו לישו הנוצרי בשתי ידיו. הסיפור, הממרה הזאת, היא ממרה, ממסגרת לנו את הסיפור, ואנחנו אולי נחזור אליה עוד בהמשך, אבל היא מספרת, היא אומרת לנו, כבר בהתחלה, תיזהרו, אל תהיו כיהושע בן פרחיה שדחפו לישו הנוצרי בשתי ידיו. ועכשיו מגיע הפירוט. הסיפור מתחיל בכך שהגמרא שואלת מהו האירוע שבו דחף ישוע בן פרחיה את ישו הנוצרי בשתי ידיו, והיא מספרת שכאשר ינאי המלך, המלך החשמונאי הגדול, שהיה בהתחלה ידידם של חכמים ואחר כך הלך ונעשה צדוקי ורצח את החכמים. כאשר רצח ינאי המלך את החכמים, את שמעון בן שטח, שהיה גדול החכמים של אותו דור, הטמינה, הסתירה, אחותו. אחותו שהייתה נשואה לינאי המלך. רבי יהושע בן פרחיה בורח, וכך יש לנו שני ניצולים. ויחד עם רבי יהושע בן פרחיה, בורח גם ישו הנוצרי, והם שניהם יורדים למצרים. אלכסניה, המרכז היהודי הגדול. נכון, וככל הנראה, מרכז פורח, וגם הם פורחים שם, ישו הוא תלמיד נאמן לרבי יהושע בן פרחיה. הוא מבלה שם יחד איתו את כל התקופה הזאת. והדרמה מתחילה כשהשקט חוזר לסרור בארץ, ושמעון בן שטח שולח מסר ליהושע בן פרחיה שנמצא באלכסנדריה. מני ירושלים עיר הקודש, לך אלכסנדריה של מצרים. אחותי, בעלי שרוי בתוכך, ואני יושבת שוממה. יש פה איזה כתב חידה, נכון? כן, ובכתב הסתרים הזה רומז שמעון בן שטח לרבי יהושע בן פרחיה, אתה יכול לחזור. ותשים לב כמה כבוד הוא נותן לו, כן? אנחנו כאן בירושלים, אנחנו יושבים שוממים, אני במעמדה של האישה, ממש כמו מגילת איכה, ירושלים, בת ירושלים, אותה אלמנה שמבקה את החורבן, ואתה נמצא במצרים, אלכסנדריה של מצרים, שילכי לנו בבקשה בחזרה את הבעל לעבוד. זאת הזמנה לחזור, ואז באמת יהושע בן פרחיה, חוזר, והדרמה של הסיפור שלנו מתחילה כשהם נקלעים לאיזשהו מלון אורחים בדרך לארץ ישראל. נכון. הם מגיעים למלון. כאשר בא, נקלע לאותו מלון, עמדו לפניו בכבוד יפה ועשו לו כבוד גדול. ישב והיה משבח. כמה נאה אכסניה זו. אוקיי, okay, אז רבי יהושע בן פרחיה מגיע למלון הזה, והוא נהנה מהחזרה לארץ, הוא נהנה מהכבוד הגדול שעושים לו, והוא משבח. כמה נאה אכסניה זו. ומסתבר שישו התלמיד גם נמצא שם? זו הפעם הראשונה שישו מגיח לתוך הסיפור, והוא פולט. רבי, עיניה טרוטות. עיניה של מי טרוטות? אז הנה השאלה, נכון? איך אנחנו נבין את הביטוי הזה? האם הוא מדבר רק על בעלת האכסניה, נכון? הוא, מורו, רבי יהושע בן פרחיה, משבח את האכסניה ואומר כמה יפה האכסניה הזו. ואילו ישו, מתייחס לא לאכסניה, אלא... לאחסנית, נכון? למארחת. זה שוב המוטיב של ישו אה, וההוללות המינית. בהחלט יכול להיות שיש פה עוד פעם ביקורת על זה, שעל זה אתה חושב עכשיו, נכון? Mm -hmm. יכול להיות שאנחנו צריכים להבין את כל הדיאלוג הזה, הכל כך קצר ומיניאטורי שמאפיין את התלמוד, גם באופן אלגורי. רבי יהושע בן פרחיה יודע שארץ ישראל שוממה. זה מה ששמעון בן שטח שלח לו. אבל הוא משבח את האכסניה, מפני שהוא יודע שבאנו לכאן לחדש יהדות. וישו מסתכל עליה בעין רעה, אומר בעצם, תשמע, זה לא מה שאנחנו ציפינו, זה לא הארץ הטובה, אלכסנדריה הטובה ממנה. כן, אלכסנדריה הגדולה, המפוארת, השוקקת חיים. ישו אולי לא מרוצה לחזור לארץ. בדיוק, וזה מקומם את רבי יהושע בן פרחיה, והוא כועס עליו, בין אם נאמר שהוא מדבר על האכסנית, בין אם נאמר שהוא מדבר על האכסניה, על הבית הקונקרטי הזה, בין אם נאמר שהוא מדבר על ציון, שהיא כמו בתולה בציריה, כמו שאנחנו אומרים את בתשעה באב, והמורה יוצא מגדרו. רשע. בכך אתה עוסק? והתגובה חריפה עוד יותר, הוא מוציא 400 שופרות ומחרים אותו, מנדה אותו, מה המשמעות של האקט הזה? זהו האקט אולי הכי אלים שרב יכול לעשות לתלמיד, נכון? להגיד, אין לך יותר חלק ונחלה בתוך קהילת החכמים, ואולי בכלל בתוך קהילת האנשים שמצטרפים עכשיו ומחדשים. את היישוב היהודי בארץ, משקמים אותו. אתה לא שייך, אתה מנודה, אתה מוחרם. ותראה באיזו דרמה. 400 שופרות. 400 שופרות, לא פחות. כן, כאילו סחב <laughs> איתו את כל ארגז השופרות <laughs> הזה למצרים, ובחזרה, כדי שהוא יוכל לנדות את מי? את ישו שהיה התלמיד הנאמן שלו שליווה אותו בכל תקופת הגמית הזו. והיה איתו שנים באלכסניה. נכון. ולמד ממנו. איך ישו מגיב ל... לחרם הזה, לנידוי? כאן אנחנו בעצם עוברים לסצנה הבאה, שהיא כנראה מתמשכת לאורך זמן רב, ואנחנו שומעים מהתלמוד שכל יום ויום היה ישו מגיע לפניו, בא להתחנן שהוא יתיר את החרם, שהוא יקבל אותו. שים לב, דווקא ישו לא מוותר, לא על יחסי המורה והתלמיד. ולא על ההשתייכות לקהל החכמים, ובוודאי לא על ההשתייכות לעם ישראל. הוא רוצה להישאר בפנים. הוא ממש רוצה להישאר בפנים, אבל המורה שלו קשוח, הוא לא מקבל אותו. וכך, לאחר ימים רבים, מספר לנו הסיפור את הפרק הבא. יום אחד ישו ניגש אליו בשעה שרבי יהושע בן פרחיה עוצם את עיניו, שם את הידיים על העיניים, מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, וקורא שמע ישראל. שמע ואז הוא רואה את התלמיד שלו, כנראה עם דמעות, מגיע אליו, מבקש ממנו להתיר את הנדר, לקבל אותו חזרה, והנה עכשיו, באמצע קריאת שמע, הוא דווקא רוצה לקבל אותו. אבל הוא מסמן לו במחווה. חכה, חכה רגע, אני מקבל מלכות שמיים, עוד שנייה אני אקבל אותך. ואז הוא מייצר כנראה מושיט את היד קדימה בסימן כזה של חכה, ואילו ישו מבין את המחווה, הפוך. כאילו הוא מסמן לו, הוא דוחה אותו. דוחה בדיוק, אותו כאילו הוא דוחה אותו החוצה. ובאותו רגע ישו מתייאש, הולך ללבנה, זוקף לבנה. מתחיל לעבוד אותה, וכך, לפי הסיפור הזה, נולדה הנצרות. אז עכשיו תורו של רבי יהושע להיות אה, בעמדה המתייסרת, כי הוא רצה לקבל את תלמידו, ואיכשהו בגלל אה, חוסר הבנה יצא שהוא דחה אותו החוצה. נכון, בעצם, מה מספר לנו הסיפור הזה? הנוצרות נולדה בגלל חוסר הבנה, נכון? טרגי. טרגי ביותר. ועכשיו, במימד הטרגי הזה, כמו שאתה אומר, רבי יהושע בן פרחיה רץ אחרי ישו ואומר לו, חזור בך, חזור בך, מה אתה עושה? בעצם הוא עכשיו חושף, היה בדעתי לקבל אותך. אבל ישו כבר לא שם. אבל ישו כבר לא שם. וישו מחזיר לו לא פחות מתורה שהוא למד ממנו. אמר לו, חזור בך. אמר לו, כך מקובלני ממך. כל החוטא ומחטיא את הרבים, אין מספקים בידו לעשות תשובה. כלומר, אני כבר הלכתי, עבדתי עבודה זרה, בעצם הקמתי דת חדשה, הלכו אחריי רבים, אין לי כבר דרך חזרה, הדרך חזרה חסומה. נכון. והטרגדיה הגדולה זה שזו התורה שאני למדתי ממך. כשהלכנו לאלכסנדריה, אולי אמרת את זה על ינאי המלך שרצח את החכמים, אולי אמרת את זה על אנשים אחרים, אבל בעצם זו התורה שלך. התורה שלך לימדה אותי שאין לי תקנה. זה מחזיר אותנו באמת למסגור שבו פתחנו, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת, לא כרבי יהושע בן פרחיה, שדחאו לישו הנוצרי, שים לב, אומרי בשתי ידיו. זאת אומרת, מה אומר לנו התלמוד? הפספוס הקטן הזה, המחווה הלא מדויקת הזאת. סימון היד תמתין רגע? היא לא טעות קטנה. זוהי דחייה בשתי ידיים. והאשמה מוטלת לפתחו של המורה. והמסר צריך להיקלט על ידי המורה. אתה צריך לדאוג לכך. אנחנו צריכים לדאוג לכך. הפולמוס הזה שלנו עם הנוצרות הוא לא עכשיו הדרך שלנו להטיל את הכעסים שלנו ואת ה... אפילו את הכאבים האדירים שלנו על חוטאים ומחטיאים, אלא הפולמוס הוא רגע שבו אנחנו צריכים לחשוב ולהתייצב מול המראה ולשאול מהי התרומה השולית שלנו לסיפור הזה. והתלמוד כאן אומר לרבי יהושע בן פרחייה ולכל מורה ומורה, אם אתם עסוקים כל כך בקנאה למלכות השמיים, אם אתם מוכנים לעצום את העיניים ולא לראות את האדם שעומד בפניכם, את התלמיד שלכם, אתם דוחים אותו בשתי ידיים. צריך לעצור את קבלת עול מלכות שמיים, והיה צריך קודם לחבק את ישו ולקבל אותו, ואולי להימנע, כמו שהתלמוד אומר, כן? היה צריך לדחות אותו רק ביד שמאל, ביד החלשה, ולקרב אותו ביד ימין. וכך מורה הגון צריך לנהוג. אני חושב על זה שמול הסיפורים הראשונים שקראנו, שמתמקדים ברגעים מאוד דרמטיים, כשהוא מוצא לצליבה, וכשהוא נידון בגיהנום, פה זה ממש רגע פרוזאי, יומי, יומיומי, הרגע הזה שבו אתה אומר לתלמיד, רגע, אני באמצע, באמצע משהו. <laughs> זה כל כך יפה מה שאתה אומר, עמרי, ובאמת זה כל כך עדין. בעצם, הפולמוסים לא חייבים להיות על האידיאולוגיות הגדולות. את שורשי הפולמוס אפשר למצוא ביחסים הבין-אישיים. כנראה, רוצה להגיד לנו הסיפור התלמודי הזה, עזבו אתכם. מהאידיאולוגיות הגדולות, תתרכזו ביחסים האנושיים. עזבו אתכם מהכעסים ומהפולמוסים האידיאולוגיים הגדולים, בסוף היחסים הבין-אישיים הם אלה שיכתיבו את האופן שבו אנחנו נחיה ביחד. מה אתה חושב שרגע הסיפור הזה שמספר, תסריט אחר לאיך התרחש הקרע הזה, מה הוא יכול ללמד אותנו על יחסי יהודים ונוצרים היום? איך הוא יכול לפתוח אותנו לאיזו מחשבה חדשה? Yeah, אנחנו באמת סוחבים איתנו הרי כאבים וזיכרונות מאוד מאוד עמוקים. ואנחנו אומרים לעצמנו ואנחנו מלמדים את עצמנו ואת הילדים שלנו ואת התלמידים שלנו לזכור, לזכור ולא לשכוח. השאלה היא אם הזיכרון הוא זיכרון שנושא את הכעסים ואיתם את רגשי הנקמה, הדחייה, החשדנות, חוסר היכולת לחזור בנו? או שאנחנו יכולים להשתחרר מהמסר הזה, שהוא היה המסר שפמפם רבי יהושע בן פרחייה לתלמיד שלו, ישו הנוצרי, כל ימי חייו, מי שחטא והחטיא את הרבים, אין מספקין בידו לעשות תשובה. אולי יש לנו הזדמנות לעשות תשובה. זה לקח אלפיים שנה לנוצרים. נכון, זה לקח להם כל כך הרבה זמן לפרסם את הנוסטרה, את הטאטה, ובלשון, הייתי אומר, אפילו טיפה מגומגמת להגיד, כן, אנחנו עם האלוהים, אבל זה לא צריך לבוא בהכרח על חשבון היהודים. ואנחנו קצת אולי מתנצלים על היחס הזה של רדיפה והאשמה במשך אלפיים שנה. נכון. וישנם כאלה ש... שאומרים, לא, זה מהותני ביותר, נגזר עלינו להיות אויבים ופולמוסים לעד, אלו שתי דתות שמוציאות אחת את השנייה. אני זוכר אחד ממוריי, אה, פרופסור ישעיה אולי זיכרונו לברכה, היה אומר, המהות של הנצרות היא שהיא הבת היורשת את האם ולכן לא תהיה תקומה ליהדות. ולנצרות לעולם, יהודים ונוצרים יכולים לחיות בשלום, אבל יהדות ונצרות לעולם לא. לעומת זאת, מורי ורבי והרב פרופסור דוד הרטמן, ייסד גם את הכנס התיאולוגי במכון הרטמן, שבו אנחנו משדרים את ההסכת הזה, והראה בפועל שניתן ללמוד ביחד וניתן לקיים דיאלוג, דיאלוג שיכול להיות נוקב, שיכול להיות קשה, שיכול uh, לעסוק גם בוויכוח, אבל דיאלוג שיש לו פוטנציאל של הפריה הדדית, של הבנה יותר מעמיקה, של תיקון של המסורת של כל אחד ואחת מאיתנו. כמו שהנצרות, לאחר באמת הטרגדיה האדירה ביותר במאה ה-20, לאחר השואה, החלה לערוך חשבון נפש הרבה יותר אינטנסיבי, אולי הגיע הזמן שגם אנחנו, גם אנחנו היהודים נערוך את חשבון נפשנו ונשאל את עצמנו כיצד אפשר לקיים דיאלוג פורה שהוא גם דיאלוג בין דתי. שרגע, תודה רבה על המקורות הנפלאים האלה ועל השיחה המרתקת. תודה רבה לך עומרי, היה תענורי. עד כאן עוד פרק של הזכת ושמע הפודקאסט של מכון הרטמן. אתם מוזמנים להירשם ביישומון ההסכתים שלכם ולקבל עדכונים על פרקים חדשים. בפרק הבא נשוחח עם דוקטור חנה פנחסי על הפולמוס שהרעיש את עולם הספרות הישראלי בין שירתו של נתן זך לבין זו של נתן אלתרמן. תודה שהאזנתם.